רבי יוחנן מברך אותם, יהי רצון שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. הלוואי רבותיי, אמרו לו עד כאן, אמר להם הלוואי, תדעו שהרי אדם עובר עבירה, אומר הלוואי לא יראני אדם, הוא מסתכל אם יש מישהו רואה אותו, אם מישהו רואה אותו הוא לא חוטא. ומה עם הקדוש ברוך הוא שרואה אותך? הרי הוא מסתכל עליך, אתה חופץ כל חד רבד, אין רואה חיליות ולב. אין דבר נעלם ממך ונסתר מנגד עיניך. אם מסתתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום אדוני. אפשר לברוח? אנא אלך מרוחך ואנא מפניך אברח. יונה הנביא מנסה לברוח תרשישה מפני השם, יצליח לברוח. יש מישהו שיכול לברוח? יש דבר כזה לברוח? יש לברוח מעיני השם שהם? שתבח שמו ויתעל עד, לתתר פנוי מיני, כל מקום הוא נמצא. אמר פעם המלך לרבי יונתן אייבשיץ, קח דולר, דולר, קח מטבע זהב, תגיד לי איפה השם נמצא. קח, תגיד לי איפה השם נמצא. הוא היה ילד בן שש. אמר לו, אדוני המלך, קח שתי מטבעות זהב, תגיד לי איפה הוא לא נמצא. אתה שואל אותי איפה הוא נמצא? קח שתיים, תגיד איפה הוא לא נמצא. לתתר פנוי מיני. וכתוב שאם אדם חוטא בסתר, הרי האדם הזה רבותיי כביכול מכחיש פמליה של מה, מה הוא אומר? השם פה לא רואה אותי. חז"ל אומרים שמה שנאמר בתורה, שהגזלן, הגזלן הרי העונש שלו פחות מגנב. למה? אתם יודעים מה ההבדל בין גזלן לגנב? מה ש? אתם יודעים מה ההבדל בין גזלן לגנב? מה זה גזלן ומה זה גנב? גזלן בא ביום. גזלן בא ביום, איך קוראים לזה ברחוב היום? ברדו בפנים. בא לוקח לך, הולך, לא עושה חשבון. הגנב בא בלילה, כשאתה ישן. למה העונש של הגנב יותר מהגזלן? כי הגזלן לפחות לא מפחד לא מהקדוש ברוך הוא ולא מבני אדם. הגנב מהאנשים מפחד ומהקדוש ברוך הוא לא. ככה מגיע לך עונש יותר גדול.